בוקר טוב, חביבי. רואים? ביציאה. איך שאני אתקרב לאבולעפיה פה ביפו, אתם תראו דבר מעניין, הוא זורק ישר ביציאה לתנור. מה זה ביציאה? ביציאה זה מין פיתה כזאת עם ביצה מלמעלה. זה אחד מהמוצרים הכי בסיסיים של אבולעפיה. למען האמת זה נמצא פה מאז התפריט המקורי שלהם לפני הרבה מאוד שנים. אני הייתי מקבל ביציאה כל פעם שהייתי בא עם האבא שלי ליפו, שהיה צלם חתונות, לצלם חתנים וקלות, והייתי עוזר לו, ובסוף הסשן היינו הולכים לאכול ביציאה באבולעפיה, וזה היה הפרס שלי, או התשלום שלי, על זה שבאתי לעזור לאבא. אז בואו תראו איך הם זורקים את זה ישר לתנור איך שאני מתקרב. אני אוכל את זה באבולעפיה, לא תאמינו, כבר למעלה מ-40 שנה. הופ, ישר לתנור, הביציאה של הבוקר מחכה לי. תגיד בוקר טוב. אהלן. תגיד, כמה שנים קיימת הביציאה פה? הביציאה זה מעל אולי 100 שנה. מעל 100 שנה יש פה ביציאה? מעל 100 שנה, כן. הנה הביציאה שלי מוכנה. יאללה, נלך לים.